also something from the building. So, אז יש לנו פה, האזור הזה יש נזילה שנוזלת לתוך התקרה של החדר. זה משהו שאני בטוח שאתם יודעים כבר מזמן רב. שאלה זה אם אתם רוצים להתעסק עם זה או לא. יש פה גם סדקים בבניין. הדלתות האלה, לדעתי, צריכות להיות מחולפות רגע לכל מקרה. מכאן גם יש לנו בעיה עם הניקוז. מעבר לזה, הכל בסדר. I'm gonna go do the video everywhere for them, real quick. This, and there's a lot. It's like inspection, no leaks for. נזילות, הכל בסדר. הדבר היחידי שהפסיק לעבוד זה הדישוושר. יש לנו נזילה בתקרה. הדישוושר הוא, יש פה תרמיטים שחיים בתוך המסגרת, אבל זה בעיה של הבניין, זה לא בעיה ספציפית של הדירה. יש הנזילה מהתקרה נכנסה מכאן, ויש גם בעיה בשירותים, אז הייתה נזילה פה ונכנסים קצת מים מכאן מהחלון, והדיש הוא אשר עדיין יש לו בעיה עם המשאבה, הוא עדיין תחת אחריות, אני שלחתי את האחריות לחברה.